החבר המיוחד של גברת מזל. היום יום שבת, וגברת מזל הזמינה כמה חברים לבלות איתה את היום. הנה גברת מפקדת, ומר גאוותן, ולבסוף מר זואף. תמיד יוצא לי מספר אחת. תורי. אני לא מאמינה. 5 פעמים יוצא לי מספר אחת. תמשיך, תורך. חכו, חכו, אני אנצח. כבר נמאס עליי המשחק הזה. עכשיו תורי. שש. זהו זה, ניצחתי. כמו תמיד, גברת מזל. נכון, זה לא כיף לשחק עם מישהו שיש לו כל כך הרבה מזל. נשחק משחק אחר אם תרצו. יש לי רעיון, אולי כדורת? משחק מחשבה, מצוין. לא רוצה משחק כזה. המזל שלך לא יעזור לך עכשיו, גברת מזל. אין בעיה. אני ראשון. לא, תן לה קודם, כך ניפטר ממנה. הנה גברת מזל. פספסת. לא! אני לא רוצה לשחק עוד. גם אני לא. כדורת, איזה משחק טיפשי. גברת מזל המסכנה הרגישה לפתע עצובה מאוד. שלום גברת מזל. שלום מר בום. מה קרה? אף אחד לא רוצה לשחק איתי כי יש לי יותר מדי מזל. יש לך מזל, אני בדיוק ההפך. אני אשחק איתך משחק, גברת מזל. היזהר. כמה נורא. אוי ואבוי. לא לדאוג, גברת מזל, אני רגיל לזה. היזהר, מר בום. באמת פיש מזל. אתה בסדר, מר בום? כן, תודה, גברת מזל. איך מסתדרים עם חוסר מזל כזה? לא יודע, אבל אהיה מופתע אם זה ייפסק. מרבום, מרבום, אתה בסדר? לא אצפה שתביני, גברת מזל. אין לך מה לדאוג. את יודעת, עם מזל כמו שלי, ייפול לי עכשיו עציץ על הראש. אתה בטוח? אני משוכנע. טוב, נחיה ונראה. הנה זה בא. עכשיו את מבינה מה פירוש מזל רע. זה לא יאמן ממש. אז מה בדבר משחק כדורת? אתה בטוח שאתה רוצה לשחק איתי? לחלוטין בטוח. בזהירות, לא חזק, אל תמהר. ניצחת! אקבל את ברכותיי, מר בום. ובכן, כל הכבוד לי. גברת מזל מצאה סוף סוף חבר שישחק איתה בשבתות. יופי, ניצחת. והיא מאושרת.